פרק ל"ג. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, דבר אל בני עמך ואמרת עליהם, ארץ כי אביא עליה חרב, ולקחו עם הארץ איש אחד מקציהם, ונתנו אותו להם לצופה. וראה את החרב באה על הארץ, ותקע בשופר, והזהיר את העם. ושמע השומע את קול השופר, ולא נזהר, ותבוא חרב ותיקחהו, דמו בראשו יהיה. את קול השופר שמע, ולא נזהר, דמו בו יהיה, והוא נזהר, נפשו מילט. והצופה כי יראה את החרב באה, ולא תקע בשופר, והעם לא נזהר, ותבוא חרב, ותיקח מהם נפש, הוא בעוונו נלקח, ודמו מיד הצופה אדרוש. ואתה, בן אדם, צופה נתתיך לבית ישראל, ושמעת מפי דבר, והזהרת אותם ממני. באומרי לרשע, רשע מות תמות, ולא דיברת להזהיר רשע מדרכו, הוא רשע בעוונו ימות, ודמו מידך אבקש. ואתה, כי הזהרת רשע מדרכו לשוב ממנה, ולא שב מדרכו, הוא בעוונו ימות, ואתה נפשך הצלת. ואתה, בן אדם, אמור אל בית ישראל, כן אמרתם לאמור, כי פשענו וחטאותינו עלינו, ובם אנחנו נמכים, ואיך נחיה? אמור עליהם, חי אני נאום אדוני אלוהים, אם אחפוץ במות הרשע, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה, שובו שובו מדרככם הרעים, ולמה תמותו בית ישראל? ואתה, בן אדם, אמור אל בני עמך, צדקת הצדיק לא תצילנו ביום פשעו, ורשעת הרשע לא ייכשל בה ביום שובו מרשעו, וצדיק לא יוכל לחיות בה ביום חטאתו. באומרי לצדיק חיו יחיה, והוא בטח על צדקתו ועשה עוול, כל צדקותיו לא תזכרנה, ובעוולו אשר עשה בו ימות. ובאומרי לרשע מות תמות, ושב מחטאתו ועשה משפט וצדקה, חבול ישיב רשע, גזלה ישלם, בחוקות החיים הלך, לבלתי עשות עוול, חיו יחיה, לא ימות. כל חטאותיו אשר חטא לא תזכרנה לו, משפט וצדקה עשה, חיו יחיה. ואמרו בני עמך, לא ייתכן דרך אדוני, והמה דרכם לא ייתכן? ושוב צדיק מצדקתו ועשה עוול, ומת בהם, ושוב רשע מרשעתו, ועשה משפט וצדקה, עליהם הוא יחיה. ואמרתם, לא ייתכן דרך אדוני, איש כדרכיו אשפוט אתכם, בית ישראל. ויהי בשתי עשרה שנה בעשירי, בחמישה לחודש לגלותנו, בא אלי הפליט מירושלים לאמור, הוכתה העיר. ויד אדוני הייתה אלי בערב, לפני בו הפליט, ויפתח את פי עד בו אלי בבוקר, ויפתח פי ולא נעלמתי עוד. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, יושבי החורבות האלה על אדמת ישראל אומרים לאמור,
אחד היה אברהם, וירש את הארץ, ואנחנו רבים. לנו ניתנה הארץ למורשה, לכן אמור עליהם. כה אמר אדוני אלוהים, על הדם תאכלו, ועיניכם תישאו אל גלוליכם, ודם תשפוכו, והארץ תירשו. עמדתם על חרבכם, עשיתם תועבה, ואיש את אשת רעהו תמתם, והארץ תירשו. כה תאמר עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, חי אני, אם לא אשר בחורבות בחרב ייפולו, ואשר על פני השדה לחיה נתתיו לאוכלו, ואשר במצדות ובמערות בדבר ימותו. ונתתי את הארץ שממה ומשמה, ונשבת גאון עוזה, ושממו הרי ישראל מעין עובר. וידעו כי אני אדוני, בתיתי את הארץ שממה ומשמה, על כל תועבותם אשר עשו. ואתה בן אדם, בני עמך הנדברים בך אצל הקירות ובפתחי הבתים, ודיבר חד את אחד, איש את אחיו לאמור, בואו נא ושמעו מה הדבר היוצא מאת אדוני. ויבואו אליך כמבוא עם, וישבו לפניך עמי, ושמעו את דבריך, ואותם לא יעשו, כי עגבים בפיהם המה עושים, אחרי ביצעם ליבם הולך. והנך להם כשיר עגבים, יפה קול ומטיב נגן, ושמעו את דבריך, ועושים אינם אותם. ובבואה הנה באה, וידעו כי נביא היה בתוכם.